יש תמיד התלבטות של האם חס וחלילה שלא נאכיל את הטרול הזה. אבל הטרול הזה הלך וגדל ותפח, והפך לשיח שאנחנו שומעים ברחוב, שומעים בכל מקום. וחובה עלינו להתנגד לו. כל האנרכיה שקורית ברחובות לא הייתה יכולה להיות בלי שיתוף פעולה מלא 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 של הפרקליטות וצמרת המשטרה. המשטרה לוקחת חלק פעיל בזה, יש פה מרד פעיל של המשטרה. שיתוף פעולה מלא של המשטרה עם האנרכיסטים. הבן אדם מצייץ לעשרות אלפי אנשים, ציוצים רבויי שקרים והכפשות. אותו אדון, הוא כתב שהוא זכאי לקבל סכום גדול במיוחד, בין היתר בגלל שהוא בנו של ראש הממשלה. יוצרים לעצמם ממש בועות תהודה שמכוונות לתומכים שלהם ומפיצים שהם את השפה המסיתה הזאת, מפיצים שקרים בלי סוף. הם לא מבינים כמה הם מגוחכים. הם אלה שנוקטים באותם שיטות של החולצות השחורות באיטליה ושל ה, לא נעים להגיד, SA בגרמניה. אז אני מחויבת, כשיש לי אפשרות לבוא ולנסות להציב למשפחה הזאת גבול, לקום ולעשות את זה. אולי בסופו של דבר הוא יבין שלאלימות ולבריונות יש מחיר.